זה לסיור הבא? כאן, כשמגיע לפה סתם עם מיכאל, זו התמונה שלו, הוא יושב פה עם עבדאללה. הוא בא יושב, נכון, יושב איתו. אמרו לי למה אתה מצלם, הנה, אז צילמתי גם תמונה שם. אתה יודע איפה הוא גר שם? איפה? לא יודע. קפריסין? מה אתה אומר? לא הייתי מאמין. הוא קנה דירה, לא שיגר. כאילו, אולי חוזר. כן, קנה דירה שם, והוא אומר לי שם, אני אומר לו, למה שם? הוא אומר לי, שקט, אני כותב ספר, שקט. בארץ קצת קשה, כן, צריך להיות... כן, הוא אומר לי, שקט, אני ואשתי שם. הוא היה אצלי לפני שבועיים. הוא לקח קפה גם, הוא אומר לי, יש לי שכנים שם שאהבו את הקפה, לקח גם להם. אם היה עושה את הסיורים פה, האנשים היו נרשמים בטונות. למה הוא לא רוצה לעשות? לא! הוא לא התחיל ללכת, מה? יורד מלמעלה למטה וזהו. 93, יפה. ביצים של בריאות. גם הקליקה שהוא אמר, גם רק בשבת. וגם כנאפה, בכל זה. כנאפה לא עוזר, גם סגור.